רגשות אשמה ופחד, אל תבכי, אל תבכי. בכל סיום יש התחלה חדשה, וכל דרך היא דרך קשה. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי מכל הכבישים. זה הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי לצאת לחיים חדשים. אין מחיר לחופש, לא יקנו אותי חינם, לא ייקחו אותי בכסף, אין שום כוח לעולם. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי מכל הכבישים. זה הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי לצאת לחיים חדשים. זהו הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי מכל הכבישים. זה הזמן, זה היום, זה הרגע, החופש קורא לי לצאת לחיים חדשים. אני כרמל אשרי וזה חיים רם. אני מקיבוץ זרעית ומהקריות. אני בן 18 והוא בן 17. לי יש גלקסי S4 ולא יש גלקסי 3, אז שלא יתלהם. טוב, משלמים לי על כל דקה כאן, אז אני אדבר מהר. אמרו לי להגיד מילה טובה על הישיבה, אז אני אגיד מילה טובה. הישיבה היא מקום ממש כיף. הגעתי פה בכיתה ט' והמקום הזה נתן לי המון בלימודים בעיקר. בוא נאמר שלא הייתי מוציא תעודת בגרות אם לא הייתי מגיע לאלוני הבשן. אני גם מודה לאמא שלי היקרה על זה שנלחמה איתי להגיע כאן. טוב, גם אני אגיד איזה מילה טובה ככה לאלוני הבשן. קודם כל, כשאני הגעתי לפה אני לא ידעתי לעשות חילוק. ואם? עשיתי תעודת בגרות, הוא הגיע בכיתה י'. הגעתי בכיתה י', הגעתי בלי השכלה, בלי כלום, בלי חופשי. והישיבה מאוד עזרה לי ואני מאוד אוהב את הצוות. הכרתי פה חברים על הכיפק, וזהו, ותודה רבה. כשזה מגיע שוב מרגיש משהו מחלחל בי, האם זו דאגה או גאווה? יוצא אל הדרך, אל דרך חדשה, סע בזהירות זו הדרך שלך. בחוץ צמחות סביב, נושבים אחר גבך, היה זהיר בדרך חדשה, דרך חדשה. תודה רבה על שנים מדהימות באמת פה בישיבה. 4 שנים של כיף, של צחוקים, של תמיכה בהכל. עזרתם לי המון באישיות שלי, בלימודים שלי. וזהו, רק להגיד לכם תודה. תודה רבה. בזכות הישיבה אני התפתחתי בצורות שאני שמח בהן, בהצלחה שלי, בהתפתחות שלי,
אני יכול להגיד לכם בתחום של השכלית, של הידע, של הכושר, המנהיגות, אני פיתחתי כאן הרבה דברים שיעזרו לי בחיים, ואני שמח ממש לסיים פה את כיתה י"ב עם הרבה הצלחה ותעודת בגרות מלאה, ואני ממש רוצה להגיד תודה לכל המורים והמחנכים שלי עד היום, אם זה היה בין מנהל הפנימייה ועד לבנות שירות, או הרב רן, שממש בכל הזמנים הקשים שהיו לי הם עזרו לי והיו שם בשבילי. תודה. אני רוצה קודם כל בראש ובראשונה להגיד תודה רבה לכל הצוות שהיה איתנו, עזר, תמך, לליאת היקרה, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ליהושע, לרב רן, שהייתם תמיד בשבילנו, עזרתם לנו, בלעדיכם לא היינו מוצאים תעודת בגרות. אני אישית לא הייתי מוציא תעודת בגרות. בלי ההצלחה שלכם לא הייתה הצלחה שלי. תודה רבה, באמת, אין עליכם. כשתתעייף מן המסע הזה, מסע חייך, אני עוד אחכה בחלומך. תשוב על עקבותיך, תחזור אל מקומך, תצא שוב אל דרך חדשה. יוצא אל הדרך, אל דרך חדשה, סע בזהירות, זו הדרך שלך. מותיר מאחוריך שובל של הרגשה, יוצא שוב אל דרך חדשה, דרך חדשה. יוצא אל הדרך, אל דרך חדשה, סע בזהירות, זו הדרך שלך. בחוץ צמחות צבים נושבים אחר גבך, יזהיר בדרך חדשה. כל כך חיכיתי ליום הזה שבו תשוב הביתה, כמה טוב שבאת חזרה. עכשיו הזמן להתמרד, להתמודד ולעמוד על הרגליים עוד לפני שתאחר את המועד. תפסיק כבר לוותר, תתחיל להשתחרר ולהבין שאתה כבר חזק הרבה יותר. רגש מבולבל זורם עובר ושב בתוך הגוף שלך, הוא כמו חשמל שמחובר לקו. המחשבות שלך עוברות, שואלות ולא עונות, שולחות אותך למצוא את התשובות הנכונות. אתה חורק בשיניים, כוסס את הציפורניים ושותק את המילים שעולות על השפתיים. סופר עד 100 במקום עד 10, ועד שאתה מוכן כבר בא בך הקשר. זה באוויר שאתה נושם, בחלומות שאתה חולם, ברצונות שאתה חוסם, במחיר שאתה משלם. בחוץ הרוח הנושבת מלטפת ואוהבת, היא קוראת לך לצאת אל העולם האמיתי. אם לא תתפוס את הרכבת לפני שהיא עוזבת, אולי בסוף גם תפסס אותי. תתחיל כבר לשמוע, תכוון כדי לפנוע, קח את החיים שלך בידיים שלך, זה הראש שלך, אתה כמעט כבר נוגע. אתה קופץ לשום מקום, מתקדם ושוב בולם, לשאיפות שלך אין גבול ולשגיאות שלך אין שם. אל תשכב הרבה בשמש כי מחר תחזור שרוף, ככה הכל באיזי, תנסה יותר לצוף. היום הגלים שלך שוטפים אותך, אל תיתן לך לטבוע בים של עצמך. אנשים סביבך הולכים עם סכינים ואקדחים, והחסד ניתן בשולי הדרכים, ואתה בתוך קופסה מפחד מהטיסה ולא נותן לחיים להיכנס בך. בחוץ הרוח הנושבת מלטפת ואוהבת, היא קוראת לך לצאת אל העולם האמיתי. אם לא תתפוס את הרכבת לפני שהיא עוזבת, אולי בסוף גם תפסס אותי. תתחיל כבר לשמוע, כוון כדי לפגוע, קח את החיים שלך בידיים שלך, זה הראש שלך, אתה כמעט כבר נוגע.
מלטפת ואוהבת, היא קוראת לך לצאת אל העולם האמיתי. אם לא תתפוס את הרכבת לפני שהיא עוזבת, אולי בסוף גם תפסס אותי. תתחיל כבר לשמוע, כוון כדי לפגוע, קח את החיים שלך בידיים שלך, זה הראש שלך, אתה כמעט כבר נוגע.